אריה הספרייה. יום אחד נכנס אריה לספרייה. הוא עבר ליד דלפק ההשאלה ונעלם בין כונניות הספרים. מר נגדי רץ במסדרון אל המשרד של הספרנית הראשית. גברת דפני! הוא צעק. אסור לרוץ, אמרה גברת דפני בלי להרים את העיניים. אבל יש אריה, אמר מר נגדי, בספרייה. האם הוא עובר על אחד מהכללים? שאלה גברת דפני. היא הקפידה מאוד על כללי ההתנהגות. לא, אמר מר נגדי, לא ממש. אז תניח לו. האריה שוטט לו בספרייה, הוא ריחח את כרטיסיות הספרים, הוא חיכך את ראשו באוסף הספרים החדש. אחר כך הוא הגיע אל פינת הסיפורים והלך לישון. אף אחד לא ידע מה לעשות. לא היו כללים בנוגע לאריות בספרייה. כעבור זמן קצר הגיע שעת סיפור. לא היו כללים גם בנוגע לאריות בשעת סיפור. מספרת הסיפורים נראתה קצת מפוחדת, אבל היא קראה את שם הספר הראשון בקול רם וצלול. האריה הרים את הראש. מספרת הסיפורים המשיכה לקרוא. האריה נשאר גם לסיפור הבא וגם לסיפור שאחריו. הוא חיכה לעוד סיפור, אבל הילדים התחילו ללכת משם. שעת סיפור נגמרה, אמרה לו ילדה קטנה. האריה הסתכל על הילדים, הוא הסתכל על מספרת הסיפורים, הוא הסתכל על הספרים הסגורים, ואז הוא שאג בקול רם מאוד. גברת דפני יצא מיד מהמשרד שלה. מי מרעיש כאן? היא דרשה לדעת. זה האריה, אמר מר נגדי. גברת דפני צעדה אל האריה. אם אתה לא יכול להיות בשקט, אז תצטרך לעזוב, היא אמרה בקול תקיף. אלה הכללים. האריה המשיך לשאוג. הוא נשמע עצוב. הילדה הקטנה משכה בסמלה של גברת דפני. אם הוא יבטיח להיות בשקט, הוא יוכל לבוא לשעת סיפור מחר? האריה הפסיק לשאוג. הוא הסתכל על גברת דפני, גברת דפני הסתכלה עליו. אחר כך היא אמרה, כן, לאריה שקט ונחמד, מותר בהחלט לבוא לשעת סיפור מחר. יופי, קראו הילדים. למחרת האריה חזר. באת מוקדם, אמרה גברת דפני. שעת סיפור מתחילה רק ב3. האריה לא זז. בסדר גמור, אמרה גברת דפני. אם ככה אז אתה יכול לעשות משהו מועיל. היא שלחה אותו לנקות אבק מהאנציקלופדיות עד שעת הסיפור. למחרת האריה הגיע שוב מוקדם. הפעם גברת דפני ביקשה ממנו ללקק את המעטפות למכתבי התזכורות למי שלא החזיר ספרים בזמן. כעבור זמן קצר התחיל האריה לעשות דברים בלי שהתבקש. הוא ניקה אבק מהאנציקלופדיות, הוא ליקק את המעטפות, הוא נתן לילדים קטנים לטפס על הגב שלו כדי שיוכלו להגיע לספרים שעל המדפים הגבוהים. אחר כך הוא התקרבל בפינת הסיפורים וחיכה שתתחיל שעת סיפור. בהתחלה אנשים בספרייה חששו מהאריה, אבל כעבור זמן קצר הם התרגלו אליו. האמת היא שהוא השתלב טוב מאוד בספרייה. כפותיו הגדולות פסו בשקט על הרצפה. הוא שימש משענת נוחה לילדים בשעת סיפור, והוא כבר לא שאג אף פעם בספרייה. איזה אריה מועיל, אמרו האנשים. הם טפחו על ראשו הרך כשהוא עבר לידם. איך יכולנו להסתדר בלעדיו? מר נגדי כעס כששמע את זה. הם הסתדרו מצוין לפני כן. לא היה צריך בשום אריה. אריות, הוא חשב, לא יכולים להבין מהם כללים. מקומם לא בספרייה. יום אחד, אחרי שהאריה ניקה את האבק מכל האנציקלופדיות וליקק את כל המעטפות ועזר לכל הילדים הקטנים, הוא הלך במסדרון אל המשרד של גברת דפני כדי לראות מה עוד אפשר לעשות. עדיין היה זמן עד שעת סיפור. שלום אריה, אמרה גברת דפני. יש עוד משהו שאתה יכול לעשות בשבילי. בוא תיקח ספר לדלפק ההשאלה. אני רק אוריד אותו מהמדף. גברת דפני עלתה על השרפרף, אבל היא לא הצליחה להגיע לספר. גברת דפני עמדה לה בעונות, היא הושיטה יד ומתחה את האצבעות. הנה כמעט, היא אמרה. אחר כך היא התמתחה קצת יותר מדי. איי, אמרה גברת דפני בקול שקט. היא לא קמה. מר נגדי, היא קראה כעבור דקה. מר נגדי. אבל מר נגדי היה בדלפק ההשאלה. הוא לא היה יכול לשמוע אותה. אריה, אמרה גברת דפני, לך ותקרא בבקשה למר נגדי. האריה רץ במסדרון. אסור לרוץ, קרא אחריו גברת דפני. האריה
הניח את כפותיו הגדולות על דלפק ההשאלה והסתכל על מר נקדי. לך מפה אריה, אמר מר נקדי, אני עסוק. האריה הילל, הוא הצביע באפו אל מסדרון בכיוון המשרד של גברת דפני. מר נקדי התעלם ממנו. לבסוף עשה האריה את הדבר היחיד שהיה יכול לעשות עכשיו. הוא הסתכל על מר נקדי ישר בעיניים. אחר כך הוא פער פה גדול מאוד, והוא שאג את השאגה הכי אדירה ששאג בכל ימי חייו. מר נקדי התנשף. אתה לא שומר על השקט, הוא אמר לאריה. אתה לא שומר על הכללים. מר נקדי צעק במסדרון במהירות הכי גדולה שהיה יכול. האריה לא הלך אחריו. הרי הוא הפר את הכללים. הוא ידע מה פירוש הדבר. הוא הרכין את הראש והלך לעבר הדלת. מר נקדי לא שם לב. גברת דפני! הוא קרא בשעה שצעד. גברת דפני! האריה לא שמר על הכללים! האריה לא שמר על הכללים! הוא התפרץ למשרד של גברת דפני. היא לא ישבה על הכיסא שלה. גברת דפני! הוא שאל. לפעמים, אמרה גברת דפני מהרצפה שמאחורי השולחן, יש סיבה טובה לא לשמור על הכללים, אפילו בספרייה. עכשיו תזמין לי רופא בבקשה, אני חושבת שנשברה לי היד. מר נקדי רץ להזמין רופא. אסור לרוץ, קרא אחריו גברת דפני. למחרת, העניינים חזרו למסלולם. כמעט. היד הימנית של גברת דפני הייתה אחוזה במתלה. הרופא אמר לה לא לעבוד קשה מדי. האריה יעזור לי, חשבה גברת דפני, אבל האריה לא בא לספרייה באותו בוקר. בשעה 3 הלכה גברת דפני אל פינת הסיפורים. מספרת הסיפורים התחילה לקרוא. האריה לא היה שם. האנשים בספרייה הרימו שוב ושוב את העיניים מהספרים ומהמחשבים וקיוו לראות פרצוף שעיר מוכר. אבל האריה לא הגיע באותו היום. גם למחרת האריה לא הגיע. וגם לא ביום שלאחר מכן. ערב אחד נכנס מר נקדי למשרד של גברת דפני בדרכו החוצה מהספרייה. אני יכול לעזור לך במשהו לפני שאני הולך, גברת דפני? הוא שאל אותה. לא, תודה, אמרה גברת דפני. היא הסתכלה החוצה דרך החלון. קולה היה שקט מאוד, אפילו יחסית לספרייה. מר נקדי כימת את המצח כשיצא משם. הוא חשב שבטח יש משהו שהוא יכול לעשות למען גברת דפני. מר נקדי יצא מהספרייה, אבל הוא לא הלך הביתה. הוא הסתובב ברחובות הסמוכים. הוא הסתכל מתחת למכוניות. הוא הסתכל מאחורי השיחים. הוא הסתכל בחצרות ובתוך פחי האשפה ולמעלה על העצים. לבסוף הוא הגיע שוב לספרייה. האריה ישב בחוץ והסתכל פנימה דרך דלתות הזכוכית. שלום אריה, אמר מר נקדי. האריה לא הסתובב. חשבתי שאולי תרצה לדעת, אמר מר נקדי, שיש כלל חדש בספרייה. אסור לשוג, אלא אם יש סיבה טובה. נניח אם מנסים לעזור לחבר שנפצע לדוגמה. האוזניים של האריה רעדו. הוא הסתובב, אבל מר נקדי כבר הלך משם. למחרת נכנס מר נקדי אל המשרד של גברת דפני. מה העניין, מר נקדי? שאלה גברת דפני בקולה החדש, השקט והעצוב. חשבתי שאולי תרצי לדעת, אמר מר נקדי, שיש אריה בספרייה. גברת דפני קפצה מכיסאה ורצה במסדרון. מר נקדי חייך. אסור לרוץ! הוא קרא אחריה. גברת דפני לא הקשיבה. לפעמים יש סיבה טובה לא לשמור על הכללים, אפילו בספרייה.